בוקר טוב ושלום לראש עיריית תל אביב רון חולדאי. בוקר טוב, אטילה. תשמע, ראיתי שלט בדרך לכאן, שכתוב עליו, זה צמוד, צאו להצביע. תשמע, קמפיין כזה חוסך לי הרבה כסף, כי גם אני רוצה שכולם יבואו להצביע, ובגלל זה גם נתנו יום חופש הפעם, ואני מקווה שיבואו. אבל זה אכן צמוד? אסף זמיר ככה מאחור? כשמישהו רוצה ונמצא במצב כנראה נורא שהוא כותב צמוד, כשהמציאות היא שונה. אני ראש העיר הבא של תל אביב יפו, אני עברתי ארבע מערכות כאלה, אני יודע בדיוק מה המצב. אבל יש אנשים במרכז העיר, בעיקר צעירים, שאומרים אנחנו רוצים איזשהו שינוי, יותר תחבורה ציבורית בשבת, יותר עיר פחות לעשירים. אני עובד בעיר הזאת כבר 20 שנה, אני מכיר את האוכלוסייה בעיר הזאת, יש לנו את יפו, יש את יד אליהו, יש את כפר שלם, יש את רמת אביב ג' ויש את לב תל אביב, וגם בלב תל אביב המציאות היא כזאת שהאוכלוסייה שם מאוד מאוד מעריכה מה שנעשה בשנים האחרונות, כל השנים, אבל גם בשנים האחרונות, לטובת מה שקוראים, זה היה בז, שפתאום העיר הזאת הפכה להיות עיר שמשפחות עם ילדים נשארים בעיר תל אביב יפו. ומערכת החינוך שלנו התמודדת והתמודדה עם קליטה ש... 50 גני ילדים בשנה, אנחנו בונים ברגע זה, 50 גני ילדים כל שנה. אומר אסף זמיר, זה אני אחראי לחינוך בכלל בעיר הזאת. מי שמכיר את תבני הניהול של העיר תל אביב יפו יודע שלאף פוליטיקאי אין סמכות ביצועית בפועל. ולכן הוא מתהדר, מאחר הוא היה סגני, ומאחר, וכולם סגנים, כן? כן. והם לכאורה נמצאים מלמעלה. אז אני נותן להם את הקרדיט. אתה יודע, גם מי שמאוד אוהב אותך או מעריך אותך, רוצה שתהיה ראש עיר, הוא אומר לעצמו, רגע, בכל זאת האיש הזה כבר 20 שנה ראש עיר, הוא מבקש עוד 5 שנים, בגיל לא כל כך צעיר, לא שאני חושב שאתה זקן, אבל בכל זאת, איך אתה, מה אתה עונה לאנשים האלה? הרי אתה חושב שצריך להגביל כהונה של ראש ממשלה, אז למה לא להגביל כהונה של ראש עיר? מי אמר שאני אמרתי שצריך להגביל כהונה של ראש ממשלה במדינת ישראל? אתה לא חושב שצריך להגביל את הכהונה של מר נתניהו? אני חושב שצריך לדון ראש ממשלה על פי ביצועיו. אני מעולם לא אמרתי את הדבר הזה. ואותו הדבר לגבי ראש עיר? אפילו בלומברג בארצות הברית, בניו יורק, היה 8 שנים, אז העריכו לו לעוד 4 שנים, כי חשבו שהוא טוב, ודווקא צריך להעריך לו. ולכן, אני... אתה רעב כמו שהיית לפני 5 שנים לצורך העניין. רעב במובן, אתה יודע, לבצע, לבנות עוד משהו, לתקן משהו. יש לי תוכנית, ספר שנקרא החזון והתוכנית הישראלית של העיר תל אביב יפו. אפשר להיכנס באינטרנט ולקרוא אותו. הוא עמוס בפרטים ונושאים שיטופלו בקדנציה הבאה. הוא יבוצע במלואו, ולכן כשבאים אליי אני אומר כן, אני הרבה יותר מנוסה, לוקח לי הרבה פחות מאמץ כדי להשיג את אותם הדברים. בכל זאת מאשמים אותך. כל קדנציה שלי הייתה טובה יותר מהקדנציה הקודמת, והסי עוד לפנינו. טוב, בוא נראה משהו שאמר אליך אתמול, כאן באולפן הזה, אסף זמיר, הנה. וואי. חייבים לתת לציבור את ההזדמנות להכריע, וחייבים לייצר עימות, שבו רון חולדאי ואנוכי נשב, נתווכח על הנושאים, נציג את תפיסות העולם השונות, וכשזה צמוד כל כך, ניתן לציבור להכריע. ורון חולדאי בורח מעימות? ודאי, הוא לא מסכים פעם אחת להיות בעימות, הוא מאמין גדול בדמוקרטיה, הוא חוגג את הדמוקרטיה כשהיא מגיעה לפתח דלתו. אז מה אתה אומר בעצם? אני קורא לו, ודאי שאני מזמין אותו, אני מזמין אותו באולפן וויינט לאימות, אני מזמין אותו להגיע ולהתנצח ולהתווכח על כל הנושאים. אני חושב שזה מגיע לציבור העיר, לציבור תושבי העיר תל אביב יפו. רון חולדאי, אמרת בעצמך שאתה אוהב דמוקרטיה, שכולם יצביעו, למה לא מגיע לתושבי תל אביב החגיגה הזאת? אימות. תושבי תל אביב יפו ואני חיים 20 שנה יחד. תושבי תל אביב ואני יודעים טוב מאוד מי אני. אין חידוש. כולם יודעים מה עשיתי במהלך 20 השנים האחרונות, איך לקחתי עיר פושטת רגל והפכתי אותה לעיר פורחת ומשגשגת מבחינה כלכלית, שזה העיקר, זה העיקר כדי בסופו של דבר לתת חינוך ורווחה ותשתיות וכל דבר. אבל שיח ציבורי הוא לא אף פעם לא, הוא תמיד בריא. האם תסכים לעימות? האם תסכים לשבת לדיון? עזוב עימות, דיון פתוח, עם כל המועמדים פה. אני אסביר לך, מי ש10 שנים לא התעמת איתי, פתאום קורא לעימות? אני לא מתכוון להתעמת, אני אומר את דברי. אני אומר את דברי, בכל הכלים שיש בידי, כולל להתארח אצלך כרגע באולפן, ולומר את דברי. אבל יש נושאים שכן דורשים איזשהו דיון. למשל, תחבורה ציבורית, אפילו לא חינוך, נניח אותו בצד. יושב כאן אתמול, אסף זמיר, נכון שלא רצית לשמוע מה הוא אומר, ואומר, רון חולדאי, אומר, אני לא יכול לעשות שום דבר עם התחבורה ציבורית בשבת, אז נמשיך עם זה ככה. תראי. מה למשל לגבי הנושא הזה? אני אסביר לכם. קודם כל, בקרוב יהיה לכם גם הפתעות בנושא הזה, אבל אני רוצה להסביר דבר אחד. נורא פשוט.
קל מאוד להפריח סיסמאות, ואני לא אוכל באולפן להתמודד מול שטות כזאת. למה? תתמודד, תגיד. אני מתכוון להציף את העיר בשבת באוטובוסים. ויכול להגיד, שום ראש עיר לא יכול לעשות את זה בישראל. אבל זאת הבעיה, ולכן אין טעם לדבר על זה. תחבורה ציבורית מסורה בידי משרד התחבורה במדינת ישראל. עובדה היא שאין בשום עיר בישראל. אז איזה הפתעות יהיו? סליחה. אז איזה הפתעות? על איזה הפתעות דיברת? אבל מכיוון שזה הפתעה, אני לא אומר. אומרים לי, אגב, שהיחסים שלך עם ישראל כץ מעולם לא היו גרועים יותר. האם יש שהוא אמר את זה כאן? תקשיבו. אם אתה שואל אותי, אז אני אגיד את זה בצורה ברורה. מערכת היחסים שלי עם שרים איננה על העניין הפוליטי. שר התחבורה הזה, לפני 10 שנים, הסברתי לו בדיוק את אותם הדברים שאתם מדברים עכשיו. תחבורה ציבורית, לצורך בנטצים, להפסיק למכור את הכרטיסים בתוך האוטובוס, לדאוג שידעו מתי האוטובוס מגיע ומתי האוטובוס יוצא, לדאוג לכל הדבר המורכב הזה שנקרא תחבורה ציבורית. הוא עשה לי כן, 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 והתעלם. הוא לא מבין מה זאת תחבורה ציבורית, והוא לקח את התקציב הענק שהיה לו בעשור האחרון, והשתמש בו לכל מיני דברים שבסופו של דבר לא תורמים להגדלת מהירות הנסיעה במטרופולין גוש דן. אדם מראשון לא צריך לנסוע 1.5 שעות לעבודה. אם היה נתיב תחבורה ציבורי לאוטובוסים, הוא היה נוסע ב-20 דקות למרכז תל אביב יפו. אין נתיב תחבורה ציבורית, לא הלוך ולא חזור. אותו דבר לאשדוד, אותו דבר לנתניה, אותו דבר למודיעין, אותו דבר לכל מקום. והאוטוטל מה? האוטוטל שהוא שלך, אגב, פרויקט, לא בדיוק סייע להוריד את המכוניות מהכבישים, כן? להוסיף עוד מכוניות לאנשים שאין להם מכוניות. אתה טועה? ממש, זאת הבעיה, סיסמאות, קלטת את הסיסמה, אמרת, אבל אתה לא מכיר שום מחקר ושום ידע. נו, עזוב, עובד. אוטוטל מוריד, כל אוטו משרת 17 משפחות. יש אנשים רבים שוויתרו על האוטו שלהם, וכתוצאה מזה לא צריכים מקום חנייה בתל אביב. אני שמעתי אותך במו אוזניי לפחות, פעם אחת ב10 שנים האחרונות, אומר, אני הולך לסגור את מרכז העיר. אני לא רוצה להכניס לפה מכוניות. זה לא קרה בסופו של דבר. עדיין נכנסים מלא מכוניות לתל אביב. אפילו, תקשיב. מכל כיוון, אגב. אפילו את התוכנית שלנו, עם משרד לאיכות הסביבה, שהייתה כדי לסגור את מרכז העיר מרכב מזהם, בלה משרד התחבורה. מדוע? אולי כתה קסח עם ישראל קץ כבר שנים. לא. אני קסח בגלל הדברים האלה. בגלל שלא נעשה שום דבר בנושא של תחבורה ציבורית במדינת ישראל. ואתה לא יכול, אתה רוצה להגיד שראש העיר הכי חזק במדינת ישראל, בעיר הכי חשובה של מדינת ישראל, למעט ירושלים אולי, מחר בוקר... אתה לא יכול לעשות כלום? לא. אני אחראי על מה שעומד, משרד התחבורה, על מה שנוסע. ככה זה עובד במדינת ישראל. בדיוק באותה מידה שתבקש ממחר בבוקר מראש עיר, לחקור את מקרי הרצח ביפו. אני לא יכול, יש משטרה לזה. אני לא יכול לספק בריאות בעיר תל אביב יפו. טוב, אומר אסף זמיר, אני את כל הלא יכול הזה, אני הולך להפוך לכן יכול. זה מה שאומר היריב שלך. זה ההבדל ביני. אני איש אחראי, אני יודע מה אני יכול, מה אני לא יכול, אני לא מבטיח הבטחות סרק. אני לא משלה את הציבור, מעולם לא הבטחתי הבטחה שאני לא יכול לעמוד בה. אני, מכירים אותי בעיר תל אביב יפו. אני שירתתי את הציבור בתל אביב יפו. אני סומך על תושבי תל אביב יפו, אוהב אותם ויודע שהם יצביעו בדרך הנכונה. טוב, אני רוצה לשאול אותך שאלה לאומית. זאת הדמוקרטיה. ודרך אגב, כשנבחר ראש עיר ולוקח לקואליציה את כולם, מה זו דיקטטורה? אז מה, אם הייתי משאיר אותם בחוץ ולא נותן להם להיות בקואליציה, זה אומר שאני דמוקרט? זאת הדמוקרטיה? לא. אני מאוד דמוקרט, אני שומע את כולם. ואצלי כולם צודקים. ההבדל ביני ובין אחרים, שאני שומע את זה צודק, זה צודק, ובסוף יודע להכריע ולהביא לידי ביצוע. והדבר הזה יצר את הפרוספריטי של העיר תל אביב, יפו שהפכה להיות עיר מקובלת גם בעולם וגם במדינה הלאומית. תל אביב הרי סימבול. היא גם הבירה התרבותית של מדינת ישראל. נכון. ועכשיו, אתמול השרים אישרו את החוק, מה שנקרא חוק נאמנות בתרבות. אני בטוח שאתה שמח על כך. תשמע, קודם כל, הבוקר שמעתי דבר משמח בדרכי הנה, שראש ממשלתנו, אדון ביבי, הביע אי-שביעות רצון מהחוק הזה, ואמר שזה יותר מדי בית שמאי לפי דעתו, כי הוא מעדיף, בכל זאת חברה קצת יותר חופשית. קצת יותר. אז שמעתי, יש סיכוי. אבל אנחנו לא מבינים את הדבר הבסיסי הזה, שלבוא לתת לשרת התרבות או שר התרבות, להיות הצנזור של התרבות, זה אנטי תרבות ואנטי דמוקרטיה. איך הגענו לפה? בסיס התרבות והאמנות זה חופש הביטוי. ואני אדאג לזה שבתל אביב יפו,
תמיד, כמו שדאגתי, במהלך 20 השנים האחרונות, חופש הביטוי וחופש האומנות ישמר גם נגד הממשלה הזאת. דרך אגב, זו עוד סיבה טובה מדוע צריך ראש ממשלה, ראש עירייה ותיק בנושא שיודע לעמוד מול הממשלה. תן לי לחדד, אם החוק הזה עובר, אתה מבטיח שעיריית תל אביב תממן, תמשיך לסייע לממן יצירה קולנועית ואומנותית בתקציבי העירייה, כדי לעקוף את החוק הזה. אני עדיין מאמין בדמוקרטיה של מדינת ישראל. אני עדיין מאמין שכנסת ישראל לא תעביר את החוק הפשיסטי הזה. רון חולדאי, תודה רבה לך, אדוני. תודה רבה גם לכם.